הנה נועם היפה. איזה מתוק. איזה מתוק. ועוד הפעם. מה זה הדמעות בעיניים? אין לו דמעות, איזה דמעות. איזה נועם חמוד. אנחנו נראה אותו ביוטיוב. איזה סרטון. תעשה שלום. שלום סבא. תעשה שלום. שלום סבא. נו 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 נו. איזה מתוק. תראה, נועם. לא לבכות. תראה למעלה. לא לבכות. על מי אתה מסתכל? על מי אתה מסתכל? תסתכל עליי. תראה פה. תסתכל עליי. שלום. הופ, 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 הופ. והופ, הופ, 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 הופ. הופ, בזהירות, בזהירות איתו. הופ, הופ, הופ. נועם, פה, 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 פה. פה. זה מצב. תראה אותו, תראה. הנה, הוא מחייך. אבל שיסתכל עליי. נו, אבל אתה תבוא ממול. הופ. לא רואים את הפנים שלו. הופ. אוי, מאמי. אוי. הנה. תגידי לו שירים את הראש. הפלה. תראה. הופ. ניאו. שמאלה. די, אל תביא אותה. אל תביא אותה. בום. הופלה. הופ. ג'ינו בשמיח. הופ. ג'ינו יריח. הופלה. זיק. די, אבי, מהצד שלו אתה לא רואה. זיק. ז'יקי. הופ. לא ליפול. הופ. זה כפיים. כפיים לסבתא. כפיים. טוב. צ'ופ.